נציבי יום לעילוי נשמת אמנון בן שלמה מדעי, מנוחתו עדן. בהצלחה גדולה בכל העניינים לבן ציון בן חנננה, שהילדים יגדלו להיות צדיקים, יראי שמיים עם מידות טובות. בכל משפחת בזל יזכו לעלות לארץ ישראל במהרה ויהיה להם יישוב קל, אמן. לעילוי נשמת יחיה בן יוסף, מנוחתו עדן. אילנית בת יצחק, רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. על הניסים ועל הנפלאות, חנוכה חלק ב'. חכמים כתבו שהיוונים גזרו על ישראל לא לשים מנעול על בריח בדלתותיהם, ומי שימצא שלא קיים את הפקודה ידקר בחרב. בית שאין לו דלת, אין לו כבוד ואין לו צניעות. כל הרוצה להיכנס נכנס, בין ביום בין בלילה. ולא יכלו ישראל לאכול ולשתות 3 שנים. עד כאן לשונו. זה במדרש מעשה חנוכה. ועוד כתוב שם, גזרות נוספות קשות שגזרו היוונים על ישראל, עד שגרמו לבטל את כל החתונות בעם ישראל, כדי לבטל שמחותיהם. והכל לצער את ישראל ולשבור רוחם. ורצו לקחת מהם את הפרטיות. שמחתו של אדם שרוי בביתו בשלווה ויישוב הדעת. אבל רצו להפיל את כולם בעצבות, ולהעכיר את רוחם, לשבור את לבבם, ולהביאם למראה שחורה. שליטתם של היוונים על ישראל הצליחה, והם גרמו בגזרותיהם שעם ישראל יעשו את עבודת השם ללא שמחה וחיות. ועל ידי כך קיבלו כוח לגזור עליהם גזרות נוספות. אמרנו שכל הכללות זה בגלל שאין שמחה. ושלטו בישראל ללא מצרים 180 שנה. וכמו שכתב הבח באור החיים סימן תרא, שהטעם שימי חנוכה נקבעו רק להלל והודאה, ולא נקבעו למשתה ושמחה כמו פורים, מפני שכל הגזרה על ישראל בחנוכה הייתה בגלל שהכהנים התרשלו בעבודת בית המקדש. ולכן הענשו ישראל שביטלו מהם היוונים את העבודה, וזאת על ידי שגזרו על ביטול הקרבת קורבן התמיד וטימאו את כל השמנים. על ידי כך לא יכלו הכהנים להדליק נרות המנורה בבית המקדש. משום כך כל הנס הגדול של חנוכה היה על ידי שהכהנים תקנו זאת, על ידי שמסרו נפשם על העבודה בבית המקדש, ונלחמו מעטים נגד רבים וחלשים נגד גיבורים, כדי להחזיר את העבודה בבית המקדש, ובזה הראו את חביבותם הגדולה לעבודת בית המקדש. זה הטעם שכל הנס הגדול של חנוכה היה על ידי החשמונאים הכהנים, אשר עובדים בבית המקדש, והם תקנו בזה שראו חביבות גדולה ושמחה בעבודה. לכן כל הנס היה בנרות שדלקו 8 ימים. זה הטעם שכמו חכמים לדורות עולם להדליק בחנוכה נרות 8 ימים, כדי להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא בימים האלה, וזוהי עבודה שבלב. עד כאן דבריו הקדושים של הבח הקדוש. באר בעל השם משמואל, זכותו תגן עלינו אמן, שהכהנים באותו דור עבדו בבית המקדש ללא שום חיסרון בעצם העבודה עצמה. הם לא החסירו בעבודתם שום קורבן,
אלא חטאם היה שלא עשו עבודתם בשמחה וחיות, אלא כמצוות אנשים מלומדה. כיוון שהיוונים החשיכו את ליבם של ישראל בגזרות, גרמו שעבדו הכהנים בבית המקדש בעצלות וקרירות ללא שמחה וחיות. וזו הכוונה של דברי הבח. כל חטאם של הכהנים שהתרשלו בעבודת בית המקדש, כי עיקר ההתרשלות היא לקיים את המצוות ללא שמחה וחיות פנימית. אבל כשגברו החשמונאים על היוונים וניצחום, קיבלו על עצמם לעבוד בהתלהבות ובשמחה יתרה. זה הטעם שבחנוכה אנו מוצאים מצווה יחידה בהדלקת הנרות, שיש בה מהדרין ומהדרין מן המהדרין. בכל ישראל מהדרין בו להיות מוסיף והולך, בכל יום ביום בהדלקת הנרות, ולא מסתפקים בהדלקת נר אחד שהוא מעיקר הדין. בזה אנו מראים חביבות גדולה, בשמחה עצומה בקיום מצוות השם. זה התיקון למה שהתרשלו הכהנים בעבודה בבית המקדש. זוהי עיקר העבודה בימי החנוכה. משום כך צריך להדליק את נרות החנוכה בחביבות יתרה, בשמחה מיוחדת. זה עיקר הזיכרון לניסים הגדולים שהראו להם בימים אלו, בזכות שהראו את חיבתם למצוות בית המקדש. כתב הגאון בעל החוות יאיר, זכר צדיק ברכה, בהגהות מקור חיים על השולחן ערוך, אור החיים סימן תרעב, סעיף ב', כל תקנת הדלקת נר חנוכה היא זכר לשמחה שהיה בזמן הנס של חנוכה, שהיו מדליקים נרות ושמחים. וזה לשונו. נראה לי שעיקר מצווה הוא שיהיה מדליק אצל הנראה חצי שעה, לראות אותם ולשמוח בהם, כי הם גם כן זכר לשמחה שהיו מדליקים אחר הנס. ולכן הרואה גם כן מברך, ולא סגי שידליק וילך לו למקום אחר. זאת אומרת, גם בן אדם שהולך בדרך וראה נרות ואין לו להדליק, הוא עובר אורח, יכול לברך עליהם. אבל לא מספיק להדליק וללכת למקום אחר, אלא צריך לשבת, להתבונן בהם כמה שאפשר. אם אפשר את החצי שעה מלא, יש בזה סגולות גדולות מאוד. סגולת נרות חנוכה להכניס שמחה לאדם בכל השנה כולה. כמסופר, פעם אחת הזכירו לפני בעל אוהב ישראל מאהבת, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן. אדם אחד היה שקוע במרה שחורה ועצבות גדולה. הורה לו שיביט ויסתכל בנרות חנוכה, ולאחר מכן הפך להיות איש חדש, ונפטר מעצבות ומרירות והתהפך לאדם שמח. על פי זה מבאר החכם צבי, סימן פז, מדוע עשה הקדוש ברוך הוא נס פח השמן שהדלק 8 ימים? הרי בבית המקדש יכלו ישראל להדליק אפילו בשמן טמא, כי היא טומאה הותרה בציבור. אלא שהטעם לכך, הקדוש ברוך הוא רצה להראות חיבתן של ישראל לפניו, לכן עשה להם נס שיספיק השמן הטהור ל8 ימים, כדי שידליקו נרות המנורה בשמן טהור ולא טמא. ועל ידי שיראו הכהנים את שמחתם הגדולה במצוות, בחביבותם לעבודת בית המקדש, שנלחמו במסירות נפש עם היוונים להשיב את העבודה לבית המקדש, גרמו שהמצוות שלהם היו חביבות במרום, לכן השם עשה להם ניסים ונפלאות. על פי זה נתרץ את שאלת המפרשים, שמקשים מדוע אנו כה מתפעלים מנס השמן של חנוכה שדלק 8 ימים, אף על פי שהוא הספיק רק ליום אחד. לכאורה, גם לרבי חנינא בן דוסאי ראה נס דומה, שביתו הכינה נרות לכבוד שבת מחומץ במקום נרות משמן, ונעשה לנס ודלק במשך כל יום השבת כולו. אז כל שכן שיהיה נס כזה בשביל כלל ישראל, מה ההפתעה כאילו?
אלא שעיקר שמחתנו על מה שבנס פח השמן שדלק 8 ימים, הראה לנו השם שאנו חביבים לפניו, והוא משרה שכינתו עלינו. נס חנוכה היה הנס האחרון שהראה לעם ישראל לפני שהם יצאו לגלות ארוכה. הוא הראה לעם ישראל כאשר כבר לא היה רוח הקודש בעם ישראל ונעלם כל חזון של נבואה. זאת מכמה טעמים. כדי שנזכור בתוקף ימי גלותנו המרה, שתמיד השם יתברך לא יעזבנו, הוא משגיח על כל אחד מישראל, להיטיב לו ברוחניות ובגשמיות. זאת אומרת, זה הנס האחרון לפני שיצאו לגלות. והנה, כל הנס היה על ידי שסמכו הכהנים במעט השמן הטהור שמצאו והדליקו אותו בבית המקדש. כי אם היו מזלזלים במעט השמן שמצאו ולא היו מדליקים אותו, לא היו זוכים לנס הגדול. מכך לומדים את החשיבות העצומה של מעט טוב שאדם זוכה לה בעבודת השם, וכשאדם שמח בזה, הוא מודה לשם שזיכה אותו ברוב רחמיו וחסדיו, והטוב הזה גדל והולך. מה היה בוער להם להדליק? יחכו עד יסחטו זיתים, יחזרו, ובעוד 8 ימים הדליקו. מה בוער עכשיו? לא, הם חיפשו, עד שמצאו. מה מצאו? פח שמן. נו, אז יש לכם ליום, ואחר כך מה יהיה? תצטרכו להמתין עוד 7 ימים, עד שיגיע השמן החדש, הטהור. לא, מה שיש בידי לעשות, אני עושה. כל מה שאני יכול. אחר כך השם ישלים. ככה היה. זה תמיד בעבודת השם. עשה מה שביכולתך לעשות. כתב החתם סופר שבהדלקת נר חנוכה מודים ישראל גם על המלחמות שהיו אז. כמו שתקנו חכמים לומר, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. בחנוכה הבינו שכל מה שמתרחש עמם תמיד רק לטובתם, ועל הכל צריך להודות. הכל יודוך תמיד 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 תמיד, שיש שגור בפיו של האדם על כל דבר. כתב הרמב"ם בלקות חנוכה פרק ג' הלכה ג' שהתקינו חכמים שבאותו הדור לקבוע את 8 ימי חנוכה לימי שמחה והלל. וכן כתב התז בשם המהרש"ל, יש חיוב לשמוח בחנוכה. וכתבו הכלבו והראש ומרדכי. וכתב הלבוש, הטעם שאין מספידין בהם, כי אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. וכתב בעל סדר היום, ימי חנוכה הם ימי ששון ושמחה, שלא להתענות בהם, ואין להתעצב בהם כלל. כי אם להראות בהם ששון ושמחה על כל הטוב שעשה עמנו אלוהינו בימים ההם ובזמן הזה. מקשים המפרשים, מדוע כתב הרמב"ם שימי חנוכה הם ימי הלל ושמחה? בגמרא נאמר שהם ימי הלל והודאה, ולא כתבו שהם ימי שמחה. יש הרבה תירוצים במפרשים, אבל נבאר זאת בכמה אופנים. טעם ראשון לכך, מפני שעל ידי מצוות נר חנוכה נמשכת שמחה גדולה לאדם, ועל ידי זה זוכים להשראת שכינה. מי ששמח זוכה. מובא בספרים שהשכינה יורדת בהדלקת נר חנוכה למטה מ10 טפחים, ומשום כך יש להדליק את נרות חנוכה למטה מ10. והשכינה הקדושה היא שמחתן של ישראל, והיא משמחת ישראל בבואה לשכון עמהם, לכן זוכים שמחה גדולה בימי חנוכה. טעם נוסף לריבוי שמחה בחנוכה, מפני שאין השכינה שורה להם תוך שמחה,
ולכן צריך לקבל את השכינה הבאה לשכון עמנו בימי החנוכה בשמחה בטוב לבב. לכן תקנו חכמים להרבות בשמחה. טעם נוסף לכך, מפני שעל ידי שמתבוננים בניסים הגדולים שהראו לעם ישראל בחג החנוכה, בימי החנוכה, מקבלים ישראל אמונה שלמה שכל העובר עליהם, הכל תמיד לטובתם. וזאת, כשרואים את כל הגזרות הקשות שגזרו היוונים על ישראל לבטלם מהמצוות, היו רק לטובתם. על ידי זה זכו כל עם ישראל לימי החנוכה, שבהם נמשך לעם ישראל במשך שנות גלותם האור הגנוז לעתיד לבוא, שהוא אורו של משיח. אתם שומעים? הם היו בגלות יוון 180 שנה, וכל זה נקרא לטובה. אז מה זה גזרות אחרות שיש לפרק זמן קצר? זה גורניס וגורניס. 180 שנה זה לטובה, שמזה יצא ימי חנוכה לדורי דורות, שבהם מאיר אורו של משיח. טעם נוסף לכך, מפני שכל הניצחון של החשמונאים במלחמה עם היוונים, היה על ידי כוח הביטחון בשם, כפי שכתב התשבץ. החשמונאים היו אומרים במלחמה את מזמור יושב בסתר עליון, שהוא מזמור הביטחון, ובזה ניצחו את היוונים במלחמה. לכן אור גדול זה של ביטחון, מציל מכל צרות ומושיע מכל אויב. וכל זה ברחמיו הגדולים רוב חסדיו, הוא מתחדש ומעיל לעם ישראל בכל שנה בימי החנוכה הקדושים, ובזה זוכה אדם לפתוח בשם ולסמוך על רחמיו הגדולים, שבוודאי יושיענו בכל מה שצריך לבשע, ולכן הם ימי שמחה והלל, כמו שכתב הרמב"ם. עוד ביאור לכך, כתב על פני יהושע, כל מה שעשה השם את הנס של השמן שידלוק יותר מכפי מידתו 8 ימים, להודיע חיבתן של ישראל לפניו, כי הנרות במקדש היו עדות שהשכינה שורה בישראל, כמו העדות בנר מערבי שלא קבע לעולם, וממנו היה מדליק הכהן את הנרות, ובו היה מסיים. על ידו ידעו ישראל ששכינה שורה בישראל. כך גם כשחנכו הכהנים את בית המקדש, אחר שטימאו היוונים את המקדש, רצה הקדוש ברוך הוא להראות חיבתם לפניו, ושהשכינה שרויה עמהם. זכר לנס הזה מדליקים נרות חנוכה, וחביבות גדולה מתגלה ומתחדשת בכל שנה מחדש בימי החנוכה, לכן הם ימי שמחה מיוחדים לישראל. המדליק את הנרות מתוך שמחה גדולה, ומרבה בשירים ופיוטים בשעת הדלקת הנרות, מתגלה חביבותו לפני הקדוש ברוך הוא ממש. על פי מה שכתבו האחרונים, שהשמחה בחג החנוכה היא זכר לשלושה דברים שהראו בימים ההם בזמן הזה. חנוכת המזבח, שחידשו אותו הכהנים אחר שטימאו אותו היוונים. חנוכת בית המקדש, אחר שטימאו אותו היוונים פרצו בו 13 פרצות. וכתב היעבץ שחנוכת המשכן במדבר הייתה בכ"ה כסלו, שאז סיימו לבנות אותו, ונכנסו בו בראש חודש ניסן, כמו שנאמר בנבואת חגי, ולכן צריך להרבות בו בשמחה ובסעודות, וכן כתב הלבוש. מפני שלושה דברים אלו הראו בימי החנוכה, לכן ימים אלה שמחה והלל והודאה להשם יתברך. המצווה החשובה ביותר היא להדליק את נרות החנוכה, ועל זה נאמרו הבטחות גדולות. המהדרים ומדקדקים במצווה חשובה זו, מבטיחים לו חכמים זיכרונם ברכה, שכל הזהיר בהדלקת נרות חנוכה יזכה לבנים תלמידי חכמים. והזוהר הקדוש מוסיף, שיזכה לבנים תלמידי חכמים יראי השם שיפיצו את אור התורה והיראה
וירבו שלום בעולם. מידה כנגד מידה, כשם שהוא האיר ביתו בהדלקת נרות חנוכה, יזכה שבניו יהיו תלמידי חכמים שהאירו העולם בתורה וביראת שמיים. ביקשו המפרשים, הרבה אנשים זהירים בהדלקת נרות חנוכה, מדוע רובם אינם זוכים להבטחה זו? התירוץ הוא, על פי דברי הזוהר הקדוש, כתב שהדבר העיקרי והחשוב ביותר שיש להדר בהדלקת נרות שבת, הוא להדליק את הנרות מתוך שמחה עצומה. כי באותה שעה מתגלה האור הגנוז, אור השכינה הקדושה, אם מדליק בשמחה גדולה, זוכה להמשיך על עצמו את האור הגדול של השכינה מתגלה בשעה זו, כי אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. כך גם לגבי נרות חנוכה. בהם מתגלה האור הגנוז שהוא אור השכינה, כמו שכתב הרמב"ן, שחשובה הדלקת נרות חנוכה כמו הדלקת המנורה, שהיה מדליק הכהן הגדול בבית המקדש. כך כתב בני יששכר בשם בעל הרוקח. ועוד, הארת חנוכה היא מהאור הגנוז, לכן עיקר ההידור בהדלקת הנרות להדליק בשמחה גדולה, כי אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. כתב בעל המאירי, ההידור החשוב ביותר, להדר בהדלקת נרות שבת וחנוכה, מתוך שמחה וטוב לבב. במי שמדליק בחיבוב מצווה והערה מפורסמת, שמחה רבה והתעוררות גדולה. מבאר הזוהר הקדוש, הטעם לברכות הגדולות שזוכה אדם על ידי הדלקת הנרות, בגלל שמחתו של האדם בהדלקת הנרות של שבת זוכה לאור שכינה. הוא ממשיך אור השכינה על בניו, ונמשך אור תורה ויראה על בניו, וזוכה שבניו יאירו את העולם בתורה ויראת שמיים וירבו שלום בעולם, בתנאי שמדליקים בשמחה רבה. הטור והבח תרצו שהבטחה זו של חכמים נאמרה רק לאלו שמהדרים בהדלקת הנרות לעשות אותם נרות יפים, וכל הסגולות וההבטחות הרבות נאמרו דווקא למי שזוכה להדר במצווה הזו. לכן יש קונים מנורת חנוכה מכסף טהור, או יש כאלה מצופות בזהב וכסף, גם יפות גדולות למי שאין אמצעים. ולקחת את הפתילות הכי טובות ושמן זית מישראל, וכמה שאפשר יותר להדר ולשיר ולהתבונן בהם וללמוד קצת ממגילת חנוכה ולדבר בשבח הצדיקים ולשמוע את הסדרה שאמרנו ימי חנוכה ולהשמיע על הילדים, וזה יכניס הרבה אור בתוך הבית. חידה במחזיק ברכה מפרש שההידור שצריך להדר בנרות חנוכה לזכות להבטחת חכמים זכרונם לברכה לבנים תלמידי חכמים, זה דווקא בשמן זית זך. והמהדר במצווה זו להדליקה משמן זית, טבעם שהם מפיצים מרבים אורה, לכן מידה כנגד מידה יפיצו בניו אורת התורה. כל ההידורים שכתבו הפוסקים להדר בנרות חנוכה, הן להדליק בחנוכה במנורת חנוכה של כסף, והן ההידור אשר כתבו הפוסקים להדר בשמן זית. כל זה כדי לשמח את האדם בשעת ההדלקה, כדי שידליק אדם את הנרות מתוך שמחה של מצווה. כל ההידורים האלה משמחים את הלב. כשאתה בא להכין את הנרות ולפניך מנורת כסף ופתילות ושמן והכל ולארגן את זה, וואי וואי וואי, זה נותן שמחה בלב. וכן ההדלקה, אמרנו בשמן זית מפיץ את האור הזך ומדליק אדם את הנרות בשמחה וחדווה,
ויודע שלא יהיו בביתו כל מיני שמנים שיפיצו כל מיני ריחות לא נעימים, אלא שמן זית שריחו גם טוב. יש הרבה שנוהגים ללבוש בגדי שבת לפני הדלקת נרות חנוכה, וזאת מפני שהבגדי שבת גם משמחים את האדם, ובזה זוכה עוד יותר לשמחה בשעת ההדלקה. בספר העולה צדיקים יש סיפור נפלא. שאלו את הגאון רבי אליהו חיים מבגדד, זכר צדיק וברכה, כיצד זכה לבן גדול וקדוש כזה, שהאיר את כל העולם כולו באור תורתו? השיב להם הרב, לפני שנים רבות לא היה מצוי שמן זית כלל בכל העיר בגדד להדליק נרות שבת וחנוכה. כולם הדליקו בלית ברירה בשמן שומשמין, סובסום, שאורו לא היה דולק יפה כמו שמן זית. לא הייתה ברירה, כי לא היה מצוי שמן זית כלל. וגם היה יקר מאוד. אני לא ויתרתי, והשגתי שמן זית זך וטהור מכמה סוחרים מהעיר דמשק בסוריה, ולאחר טורח רב מאוד הגיע השמן לבגדד ימים ספורים לפני חנוכה, וכולם שמחו מאוד שהשנה יזכו להדליק את נרות החנוכה בשמן זית זך. למרות מחירו היקר של השמן זית, מכרתי אותו בזול לכל תושבי העיר, ושמחתי מאוד שבאותה שנה כל תושבי בגדד הדליקו נרות שבת וחנוכה בשמן זית זך הדולק בהידור רב, והשמן זית הספיק עוד לתקופה ארוכה. מיד לאחר מכן זכיתי להולדת בני הקדוש המכונה הבן איש חי, זכר צדיק לברכה, שהאיר את עיני ישראל בתורה הקדושה. והנני יודע, כל זה זכיתי רק בזכות שזכיתי לזכות את הרבים בהדלקת נרות שבת וחנוכה בהידור רב ובשמחה. נו, כל מה שזכה הארי הקדוש למעלותיו בזכות השמחה. כל מה שזוכים זה רק בגלל השמחה. מעשה ביהודי יקר שהתגורר בהונגריה בשם רבי יצחק, יהודי תמים וישר דרך, בכפר קטן בגבול הונגריה. התעורר יום אחד השם עטופי מלחמה רוסיים, והבין כי גורלו נחרץ. הכפר הקטן בו התגורר נכבש בידי השלטון הקומוניסטי. הוא היטיב להבין את המשמעות הנגזרת מכיבוש זה. בעל אתר קיבל החלטה להימלט עם משפחתו מהכפר למרכז אירופה מאימת הצורר הרוסי. הוא בחר באיוון המבריחן, ששמו הטוב הלך לפניו כמבריח גבולות מקצועי. שילם לו מבעוד מועד והמתין להודעה על ליל הבריחה. כשהגיע הלילה נקש איוון בדלת ואמר, עכשיו. רבי יצחק מהר לאסוף את המשפחה ומעט מטלטלין, והצטרפו לקבוצה גדולה הצועדת אחריו לאורך הדרך. לא קלה הייתה הדרך. טיפסו על הר גבוה, החושך החל לרדת. התדרדרו במורד, באפלה עמוקה, צעדו בין קוצים ושיחים, שדות עזובים, חורבות נטושות, ואיוון הדריך אותם ביד רמה. אולם גזר שתי גזרות שאין לסטות מהן. אין להרעיש ואף לא לדבר ולו מילה אחת. כמובן שאין להדליק שום אור. השטח בו אנו צועדים מוקף מכל עבר חיילים רוסיים. היזהרו לא לעורר תשומת לבם סכנת חיים. שעות צועדים. רבי יצחק נזכר שלא הדליק נרות חנוכה. הוא החיש צעדיו. התקרב לאיוון
ולחש לו, אני רוצה להדליק כמה נרות לזמן קצר וקצוב. מתוך האפלה ראו את הפנים המאדימות בכעס. רק מאימת הרוסים הוא לא צעק עליו. רבי יצחק הבין שאין ברירה, פיקוח נפש. אבל עדיין שאף לזכות להדליק נרות. הבין שהמשימה הזו לא תעלה בידיו הלילה. בצער ובכאב על מניעת המצווה כבר חשב לוותר. אלא שאז הורה איוון להיכנס לחורבה נטושה לנוח שם. הרגש בליבו של רבי יצחק שב. רוצה הוא בכל מאודו להדליק נרות. חברי הקבוצה שראו את רצונו הבוער, חשבו כי אין חשש גדול. וגם איוון נאלץ להסכים בגלל לחץ הציבור. כולם התייצבו מסביב במטרה להסתיר את האור שתכף יבער. ואז נשא רבי יצחק את קולו בברכה נרגשת והדליק 4 נרות בזה אחר זה. פניו האירו בשמחה, נרגש עד כלות הנפש. הנה, בשעת לילה כה מאוחרת, בשום מקום בין הגבולות, זוכה להדליק נרות חנוכה למרות הכל. והחל לשיר מה עוז צור. סטאפ! עצרו! צווחה מקפיאת דם נשמעה לפתע מפתח חורבה. כולם קפצו ממקומותיהם. איוון הביט בקצין הרוסי שלפניו. והסיק שזהו זה. בגלל היהודון הזה שהחליט להדליק נרות נגזר גורלו וגורל כל חברי הקבוצה. במבט חטוף הבין שמדובר בקצין בכיר, לא כזה שניתן לשחד אותו או לירות לו בראש ולהמשיך. בטח מאחוריו יש גדוד שלם. כולם הבינו אין ברירה, ידיהם מונפות למעלה, מקווים שיסתיים האירוע בהובלתם למאסר של כמה שנים עם עבודות פרך ולא בהרג מיידי. הקצין פתח ואמר, וכי מה חשבתם לכם? לצאת מגבולות רוסיה? אני עוקב אחריכם עם גדוד שלם כבר כמה שעות. מתלבט מתי להרוג את כולכם. עכשיו ניתנה לי ההזדמנות, כי כולכם מרוכזים במקום אחד. כולם הביטו בו בחרדה. אבל אז כחכח הקצין בגרונו ואמר, מה זה נרות הללו? אלו נרות חנוכה? לפתע פתאום הקצין הגברתן והאטום המבע התרכך ונמס, דמעות נקבו בזוויות עיניו, והחל לפזם, מה עוז צור יש? כבר יובל שנים הוא שכח מה עוז צור. אני לא מאמין, נרות חנוכה. חברי הקבוצה לא מבינים את המחזה, קצין קשוח, אומר להוציא אותם להורג, עומד נרגש, בוכה, מבקש מרבי יצחק לסייע לו לפזם את הנעימה היהודית העתיקה, והוא אומר, אני זוכר הדלקת נרות בבית אבא על החלון עם השיר הזה. בסוף הוא אמר לרבי יצחק, תראה, האמת, החלטתי להוציא את כולכם להורג כאן, בתוככי החורבה. אבל מראה נרות החנוכה הצית בי זיכרונות נרגשים מבית אבא. איך היה משורר ברגש מול הלהבות המרצדות. איך מחא כפיים בהתלהבות כשרקד לפניהם. אז אני לא מסוגל. כך חתם את דבריו יצא מהחורבה, כשגדוד שלם מלווה אותו בדרכו החוצה.
חברי הקבוצה הבינו כי לא זו בלבד, שהנרות של היהודי לא הזיקו, אלא בזכותם נפשם הייתה להם לשלל. שנים אחר כך סיפר רבי יצחק את סיפורו, ומכך אנו למדים כיצד זיכרונו של מעמד הדלקת הנרות של חנוכה לא מש מליבו של קצין רוסי אכזרי, גם אחרי 3 עשורים. זכר היטב את ההתלהבות של אביו, את השירה המרגשת, את מחיאות הכפיים, את הריקודים סביב המצווה. והמצווה שקיים רבי יצחק עכשיו מתוך שמחה גדולה, והשירים הצילו את חיי הקבוצה. מכאן לומדים כוח עצום של שמחת המצוות, להשיב את ליבם של ישראל לאביהם שבשמיים, ולעורר בהם את הניצוץ החבוי, ולהציל יהודים ממוות לחיים. אם אבא שלו היה מדליק, כמו שמדליקים סתם אנשים, כן? ומרחים את הברכות, מדליקים והולכים לאכול, לשתות, לא יודע מה. הוא היה הורג אותם. אבל הטקס שהיה עושה אבא שלו, וכמה היה חשוב לו, והכל זה נכנס לו עמוק עמוק, אפילו שהוא כבר פקר והפך להיות גורניש. זה כמה חשוב לעשות מצוות במצווה, זה מנחיל לילדים גם, להמשך, לדורות הבאים, את החשיבות של המצוות, כשרואים איך מהדרים בהם. מעשה ביהודי, שהייתה פרנסתו מכך שהיה מסתובב מכפר לכפר ומוכר סחורה. אבל בדרך קבע החזיק מנורת חנוכה עם נרות. ואם היה נתקע בדרכים, היה מדליק את הנרות על אם הדרך, ביער, בהתלהבות ובשמחה רבה, ושר שירי חנוכה בשמחה וחדווה, וממשיך בדרך. באחת השנים נקלע בדרכו, בליל חנוכה, עצר להדליק את הנרות, אחרי שהדליק בשמחה ושר את הפיוטים, שמע שאגה מקפיאה דם, 3 שודדים חמושים הגיחו מתוך היער ברצונם להורגו. ביקש מהם רק תנו לי לעשות וידוי, ואני מוכן להיפרד מן העולם. לפתע הגיעו 14 חיילים, ראו אותו קשור, שאלו אותו מה קרה, סיפר להם שהם רוצים להרוג אותו. תפסו את 3 השודדים, קשרו אותם והרגו אותם. וסיפרו לו שהדוכס יצא ליער לצוד ציד, מרחוק ראו החיילים אור נרות דולקים, וכך הגיעו לשם. בזכות זה הוא ניצל ממוות לחיים. כשסיפר את זה לרב שלו, אמר לו הרב שזכה מפני שמעשה זה היה בנר רביעי של חנוכה. ועד אז הוא הדליק 14 נרות של חנוכה. והם שעמדו לו לנצל בדרך פלאית לחיים בזכות נרות החנוכה שהדליק מתוך שמחה. כמה הגיעו? 14 חיילים. כנגד 14 נרות. והצילו את חייו. בשעת הדלקת נרות חנוכה באה השכינה הקדושה ושורה בביתו של כל אחד מישראל. ואינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. לכן נדליק השנה ובכל שנה בשמחה גדולה, ונזכה לגילוי שכינה, ובקרוב להדלקת הנרות על ידי הכהן הגדול בבית מקדשנו ותפארתנו במהרה בימינו. אמן. אמן.
עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, עבדו, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, לפניו ברננה, ישמחו במלאכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת בקורא עונג שבת, ישמחו במלאכותך, שומרי, שומרי שבת בקורא עונג שבת, מקדש, מקדש, מקדש השם שבת, מקדש, מקדש, מקדש השם שבת. שמחה בנרות חנוכה, שמחה בנרות של שבת, שמחה בהשראת שכינה. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא בשמחה דאורייתא, גומל נפשו איש חסד דאורייתא, כבד את אביך ואמך דאורייתא, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא.